אסירי סיביר. שם המקור הרוסי, אסירים. מילים, אלכסיי טולסטוי. לחן, עממי רוסי. תרגם לעברית, שמואל זהר הרי. את השיר המקורי כתב הסופר אלכסיי טולסטוי ב-1850. הפזמון אינו חלק מהשיר המקורי, ולא טולסטוי כתב אותו. את הבית הראשון של השיר המקורי ואת הפזמון תרגום נאמן למקור שמואל זהרהרי ממייסדי קיבוץ אפיקים, כשהוא מצליח לשמר את המצלול של השיר המקורי. זה בולט בעיקר בפזמון המסתיים במילים נקוטורגו ודות, ובתרגום לקור תוגת עבדות. על פי בן אפיקים חוקר הזמר הרוסי גיא גורביץ', השיר נכתב עבור המחזה השקיעה מאת איזק בבל, שהוצג ב-1937 בחצר כנרת על ידי קבוצת הדרמה של אפיקים. נשמע את חבורת שוהם ואחריהם ברוסית מקהלת הגברים קתדרה. אסירי סיביר. Уж видно, какая не скоро.